כמה אנשים היית, היינו בטוחים שהם הכי צדיקים בעולם, ובסוף הם האנשים הכי רשעים בעולם, אז מה, טעינו? כמה אנשים, שהתורה אומרת, משה, דוד המלך לקח אנשים שהאמין בהם, פתאום נהיו אנשים הכי גרועים, שרצו להרוג את דוד. מה, דוד המלך טעה? לרדת לעומק ולתת חותמת על אדם, שהוא יישאר טוב ויהיה טוב כל הזמן, כי כל אדם כוזב, זה דבר בעייתי. עכשיו הוא אנשי חיל, אז משה אומר עכשיו הוא אנשי חיל. אם הוא איש אמת בלב ודובר אמת בלבבו, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. שונא בצע, אתה יודע מה יש לאדם בראש שלו? השם יראה ללבב. אנחנו, כמה שאדם יהיה צדיק, הוא לא יודע מה מתחבא. אל מסתתר בשפריר חביון רע, שכל הנעלם מכל רעיון, רק הקדוש ברוך הוא. עילת העילות וסיבת הסיבות, רק הקדוש ברוך הוא יודע. אתה יודע, אדם שהיום איתך כמו אח, ואתה אוהב אותו, או, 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 או כל דבר, ואתה הכל... והאיש הזה יהיה האויב הגדול שלך, שיהרוס לך את החיים. אז רק אנשי חיל, מה זה אנשי חיל? גם על דוד המלך כתוב. שדוד המלך מה? מתי שמעו לשאול גיבור חיל, כל הדברים האלה כתוב על דוד. גיבור חיל, מה זה חיל? שהוא גומר, נותן לאנשים הרגשה טובה. גם אתה גיבור, גם אתה יוצא מפה, אתה יכול, אתה תצליח. למה לא תצליח? למה אתה חושב שאתה לא יכול? למה אתה חושב שזה יכול וזה יכול ואתה לא יכול? גם אתה יכול. לפעמים זה לא הכיוון שלך, אז תחפש משהו אחר. יש אנשים שמתמידים על דבר שזה לא משורש נשמתם, תזוז, אתה טועה. הגמרא אומרת, שש שנים למד תורה ולא ראה ברכה בלימודו, יניח את זה. תלך, למדת גמרא, לא הבנת, תעבור להלכה, תעבור למוסר, תעבור למשנה. עשית עסק שש שנים ולא הלך לך, תעשה שאלת רב, תעבור לעסק אחר, עסק דומה. ת, אתה הולך בראש בקיר, אתה נשבר לך הראש, תמשיך לשבור את הראש? אדם צריך להיות חכם בחיים, התורה הקדושה רוצה שאדם יהיה חכם בחיים, אדם צריך להיות, להיות עם תבונה בחיים.